אנחנו בשיעור 15, אנחנו על הצגה משוואת מישור. משוואת מישור, השיעורים האלה בנויים מכמה חלקים, כי זה חלק מרכזי משאלות בבגרות. כמעט אין בגרות שלא מתייחסים למשוואת מישור, למצוא את משוואת מישור, ישר שמונח למישור וכו' וכו'. ולכן זה יהיה העמקה פה. כמובן שיהיה על זה התייחסויות לדברים שלמדנו בעבר. שאלה ראשונה, כמובן שלומדים דרך שאלות, נתונה משוואת מישור, 5x ועוד 24, דרך הנקודה A, 0.15, מעבירים ישר שמונח למישור. מצא הצגה פרמטרית של ישר זה. כדי למצוא משוואת ישר, הצגה פרמטרית של ישר, אנחנו צריכים, כן, אנחנו צריכים שיהיה נקודה על הישר, נקודה על הישר, פלוס מספר כפול וקטור כיוון. וקטור שנמצא על הישר, שמצביע לאותו כיוון, על הישר, מקביל אליו, זה לא משנה. אוקיי, אז נקודה על הישר יש לנו, אז כבר אפשר לומר דבר כזה, כי רוצים הצגה פרמטרית, כי הישר עובר דרך נקודה A. אז יש לנו כבר נקודה 0.15, אנחנו צריכים וקטור כיוון. מה אמרו לנו? שיש לנו משוואת מישור, הנה היא, גם נדבר עליה, ומעבירים ישר נקודה A כלשהו, והישר הזה מונח למישור. הישר הזה מונח למישור. אם אני אמצא וקטור על המישור, על הישר הזה, אז אני אמצא את הוקטור כיוון. וקטור על הישר הוא וקטור שמקביל לישר. אז בואו נדבר על משוואת מישור. אמרנו משוואת מישור זה AX ועוד BY ועוד C. Z ועוד D שווה 0. במקרה שלנו שימו לב, יש רק X. למה? כי פה זה 0, ה-B 0, C 0, ולכן קיבלנו משוואה AX ועוד D שווה 0. מה המשוואה? 5X ועוד 24. אז אנחנו יודעים ש-A שווה 5, B שווה 0, C שווה 0. בגלל זה אלה נפלו. מה אמרנו? A, B, C, שבמקרה שלנו זה 5, 0, 0. מה אמרנו? זה הוקטור שמונח למישור. A, B, C מייצגים את הוקטור שמונח למישור. אז אמרנו שהישר הזה מונח למישור, ולכן הוקטור הזה הוא וקטור כיוון, או שהוא נמצא על הישר, או שהוא מקביל אליו, זה לא משנה. וקטור כיוון זה וקטור שמקביל לישר הזה, או מקביל לכל וקטור על הישר הזה, או נמצא על הישר הזה. אז בעצם, אז יש לנו כבר וקטור כיוון. כמה שהשאלה הייתה נראית בהתחלה לא ברורה, אז 5, 0, 0. בסדר? אז כמובן שאפשר לעשות כמה הצגות לדבר הזה, כי אפשר לבחור נקודות. במקרה הזה אין לי עוד נקודות על הישר. אבל אם יש עוד נקודות, אני יכול לשים נקודה כלשהי על הישר, ולכן לקבל הצגה אחרת, אבל של אותו ישר. כמו כן, למשל, פה אפשר לרשום 6, 0, 0. אפשר לרשום 1, 0, 0. זה כאילו אני מחלק את זה ב-5. מחלק את זה ב-5, 0, 5, 0, חלק 5, 0, 1, 0, 0, 5, 0, 0, 4, 0, 0, וכו' וכו' וכו'. בסדר? כי כמו שאמרנו, את הוקטור הזה תמיד אפשר לכפול או לחלק אותו. אז הנה, הצגה פרמטרית של הישר המוגדר פה. ניקח עוד דוגמה. אנחנו בדוגמה השנייה, והנה היא. נתונות 4 נקודות, A, 4, 0, 0, B זה 2, 6, 2, ו-C זה מינוס 2, 2 ומינוס 6, D, 3, 4, מינוס 2. הוכח כי 4 נקודות אינן על מישור 1. אינן על מישור 1. אז שלוש נקודות שלא נמצאות על ישר אחד, בסדר? שהן לא נמצאות על ישר אחד, הן קובעות מישור. הן נמצאות על מישור. נמצאות על מישור אחד. בסדר? אם הן נמצאות על אותו ישר, אז בעצם דרך הישר הזה יש אין סוף מישורים. אבל שלוש נקודות נמצאות על מישור אחד, אז מבקשים מאיתנו שנוכיח שכי ארבע נקודות אינן על מישור אחד. שכל הארבע אינן על מישור אחד. אז בעצם אנחנו ניקח שלוש נקודות, כי הן חייבות להיות, ונראה שהן לא על אותו ישר, אחרי שהראינו שהן לא על אותו ישר, אנחנו, אז כמובן שהן נמצאות על מישור אחד, ונראה שהנקודה הרביעית לא נמצאת על המישור הזה. כלומר, ארבעתן לא יכולות להימצא על אותו מישור. שלוש נקודות ניקח,
נמנה בהם מישור, ונראה שהרביעית לא נמצאת על המישור. וזה הסבר. אז בואו נראה. בדרך, כאילו זה שאלות, בדרך אנחנו לומדים משוואת ישר, משוואת מישור וכו' וכו'. אז תראו, בואו ניקח את שלוש הנקודות האלה, A, B, C, ונבנה את משוואת המישור שהנקודות האלה נמצאות עליו. אוקיי? אבל לפני זה אמרנו, הנקודות האלה אסור להם להימצא על ישר אחד. אז בואו נראה, בואו נבטא רגע את הוקטור A, B. A, B, הוקטור A, B שווה A, B, איך אנחנו עושים? זה פחות זה. 2 פחות 4 זה מינוס 2. 6 פחות 0, 2 פחות 0. זה הוקטור A, B. בואו נבטא את הוקטור B, C, תכף אני אחבר ביניהם, או A, C. A, C שווה A, C אמרנו. מינוס 2, מינוס 4 זה מינוס 6. 2 פחות 0, ומינוס 6 פחות 0, מינוס 6. אלה שני וקטורים, A, B, in A, B, ו-A, C. אם אנחנו נראה שהם באמת ככה, זאת אומרת, הם לא תלויים ליניארית, זאת אומרת שהם אינם על ישר אחד, נכון? עם וקטורים, שני וקטורים, אינם תלויים ליניארית, אז הם לא נמצאים על ישר אחד. אם הם תלויים ליניארית, אז הם או על אותו ישר, או מקבילים זה לזה. נראה שהם לא תלויים ליניארית, ולכן A, B, C לא על אותו ישר, אלא זה מצבים כאלה, אבל לא על אותו ישר. איך? אז בואו נבדוק קודם כל אם הם תלויים ליניארית. בואו נבדוק איך זה, אם הם תלויים ליניארית, מה מתקיים? הוקטור A, B, למשל, הוא איזה מכפלה של סקלר בוקטור A, C. מתקבל על ידי שכופלים את A, C באיזשהו סקלר, באיזשהו מספר. אז בואו נבדוק. מינוס 2, 6, 2. האם יש איזשהו T שאם אני אכפול אותך, אני אכפול אותך בו, אני אקבל את A, B. בואו נבדוק. כדי שזה יתקיים, יש לנו שלוש משוואות פה. מינוס 6 כפול T, צריך לתת לנו מינוס 2. 2 כפול T, T כפול 2, צריך לתת לנו 6. ומינוס 6 T, צריך לתת לנו 2. מספיק שאחת המשוואות לא מתקיימת, כבר הפסקנו. אז אין T כזה שמקיימת שלוש המשוואות. אנחנו מחפשים T עם T. אם יש T שמקיים את שלושת המשוואות, זאת אומרת שהווקטורים האלה תלויים ליניארית. אם אין T כזה, אז הם לא תלויים ליניארית. פה כדי שזו המשוואה הזאת תתקיים, מינוס 2 חלקי 6, מינוס 6 זה שליש. ופה כדי שהמשוואה הזאת תתקיים, 6 חלקי 2 זה 3. כבר קיבלנו שני T'ים שונים לקיים את המשוואה הזו, ו-T למשוואה הזו. כבר אין פתרון לשתי המשוואות האלה, אין טעם להמשיך למשוואה השלישית. מה שאומר שה-AC ו-AB אינם תלויים ליניארית, ולכן הנקודות A, B ו-C אינן על ישר אחד, ולכן הן נמצאות על מישור אחד. A, B, C נמצאות על מישור אחד. בואו נבנה את משוואת המישור שהישרים האלה נמצאים, הנקודות האלה נמצאות על המישור הזה. שוב, אלה וקטורים על המישור, נכון? וקטורים שפורסים את המישור, כי אם הנקודות A, B ו-C אלה נקודות על המישור, אז אלה וקטורים שפורסים את המישור. אנחנו מחפשים במשוואת מישור AX ועוד BY ועוד CZ ועוד D שווה 0. אנחנו מחפשים את A, B ו-C. אמרנו ש-A, B ו-C זה מייצגים וקטור שמונח למישור. A, B, C מייצגים וקטור שמונח למישור. שוב נסרטט את זה עד שנפנים את זה. הנה הוקטור מונח למישור, זה A, B, C. אם הוא מונח למישור, הוא מונח לכל וקטור על המישור. זאת אומרת שהוא מונח, אמור להיות מונח ל-AB, ואמור להיות מונח ל-AC. אם ישר מונח למישור, אז הוא מונח לכל וקטור על המישור. וקטורים מונחים, המכפלה שלהם שווה 0. אז אם ככה, אם אני אעשה A, ABC כפול הוקטור AB, אני אקבל 0. ואם אני אעשה את הוקטור הזה, הוא אמור להיות מונח גם ל-AC, ואני אכפול אותו ב-AC, אני אמור לקבל 0. ואז נקבל משוואות וננסה לפתור אותן. בואו נראה, יש לנו מינוס 2A, B כפול 6 ועוד 6B, ועוד 2C שווה 0. משוואה שנייה נקבל, מינוס 6A, נכון? ועוד 2B,
מינוס 6C שווה 0. קיבלנו שתי משוואות בשלושה נעלמים. בשלושה נעלמים. המטרה שלנו זה למצוא את A, B ו-C וכמובן אחר כך את D. אנחנו לא באמת נפתור אותם, כי לזה יש אינסוף פתרונות. אנחנו נבטא בעזרת פחות נעלמים. בואו תראו, אנחנו כבר עשינו את זה, בואו נראה איך עושים את זה. יש כל מיני דרכים, אני יודע, אולי נפיל את A, אני אכפול את המשוואה הזו, אני חושב אותם כבר לא צריך, אני אכפול את המשוואה הזו ב... את מי נפיל את A כפול מינוס 3. נפיל את A. פה זה יהיה 6A, מינוס 18B, מינוס 6C שווה 0. ופה יהיה מינוס 6A, פלוס 2B, לא נגענו במשוואה הזו, מינוס 6C שווה 0. נחבר בין המשוואות, ואז ה-A נופל. כן? נקבל מינוס 16B, מינוס 12C שווה 0. נעביר לאגף שני, מינוס 16B, נבטא את B באמצעות C. זה לא חשוב, ממש לא חשוב. עכשיו אני אחלק במינוס 16, יוצא ש-B שווה 12 חלקי מינוס 16C. זה חלקי זה. אפשר לצמצם, אפשר לצמצם ב-4, נקבל 3 חלקי מינוס 4, C. אז B שווה לזה. מה שנעשה, עכשיו ננסה לבטא את כולם באמצעות C. את B ואת A באמצעות C. איך נעשה את זה? נלך לאחת המשוואות, לא משנה איזו, ונציב בה את זה. מינוס 2A פלוס, שימו לב, אני ביטאתי את B באמצעות C. אז אני, במקום B אני רושם פלוס 6, במקום B אני רושם מינוס 3, 3/4 C. ועוד 2C, כי את C ביטאנו באמצעות C, שווה 0. מה נקבל פה? מינוס 2A. פה זה יהיה לנו מינוס 18 חלקי 4 פלוס 2C שווה 0. פה זה C. מינוס 18 חלקי 4 C. פה זה יוצא 4 מינוס 2A, רגע. מינוס זה 6, מינוס 4.5 C. פלוס 2C שווה 0. נעביר, נחבר ביניהם, זה 2A מינוס 2A. מינוס 2.5 C, כן, זה ועוד זה, שווה 0. מינוס 2A שווה למינוס 2.5, אני מעביר. עכשיו נחלק במינוס 2, A שווה 2.5 חלקי מינוס 2, זה 1, מינוס 1.25 C. מינוס 1.25 C. יפה, עכשיו נחזור לאחת המשוואות, לא משנה איזו, נלך לזו למשל, נציב בה את זה. מינוס 6 כפול 1.25 C כפול מינוס, זה במקום A. אני הולך לבטא את B באמצעות C, ועוד 2B, מינוס, רגע, בעצם סיימנו, מה אני עושה? אני אלך לאחת המשוואות, בסדר? זה יש לנו את זה ואת זה, נלך, סליחה, למשוואת המישור, נלך למשוואת המישור ונציב. במקום A נרשום מינוס 1.225 CX, ועוד, במקום B מינוס 3/4 C כפול Y, ועוד CZ, כי ביטלנו את הכל ב-C, ועוד D. עכשיו אנחנו צריכים לבטא D שמצאנו, עכשיו צריך למצוא את D, פשוט אפשר לקחת את אחד הנקודות שנמצאות על המישור. זוכרים? בנינו מישור שהנקודות A, B ו-C נמצאות עליו. אפשר לקחת את אחד מהם והן מקיימות את המשוואת מישור כי הן נמצאות על המישור. מן הסתם נוח לקחת את נקודה A ונציב. מינוס 1.25 C כפול X כפול 4 ועוד 0.75 C כפול 0, ה-Y 0, 0 ועוד C כפול זה C כפול 0, 0 ועוד D. שווה 0. בואו נראה, מינוס 1.25 כפול 4 זה מינוס 5C, ועוד D שווה 0, אז D שווה 5C. ועכשיו אפשר לחזור ולומר שזו המשוואה, רגע לפני, במקום D אני ארשום בעוד 5C. עכשיו אפשר לחלק ב-C בעצם, או לבחור C שווה 1, ובעצם קיבלנו שהמשוואה זה מינוס 25X, מינוס 0.75 Y פלוס
לחלק ל-C זה Z, ועוד 5 שווה 0. כדי ליפות אותה אפשר לכפול, קצת שיהיה יותר נחמדה, אפשר לכפול נניח במינוס 4. אני כופל במינוס 4, אני רוצה פה שיהיה חיובי, לא יהיה יותר מדי שלילי, וכולם פה זה 3 רבעים, 5 רבעים, אז זה יבטל את זה, נכון? מינוס 1.25 כפול מינוס 4 זה מינוס 5x, כן, 5x פלוס 5x. 3 רבעים כפול זה, מינוס כפול מינוס זה פלוס, זה פלוס 3y, פלוס זה מינוס 4z, מינוס 20 שווה 0. סתם בשביל האינדיקציה, אני אקח את נקודה A ונבדוק אם נמצאת על המישור. 5 כפול 4, 20 כפול 0, 4 כפול 0, 20 פחות 20 זה 0. אני אקח גם את נקודה B, אני ארשום 5 כפול 2, מציב. ועוד 3 כפול 6, מינוס 4 כפול 2, מינוס 20 צריך לתת לי 0. יפה, סתם אינדיקציה בשבילי, אני אקח גם את נקודה C, 5 כפול מינוס 2, מינוס 10, ועוד 3 כפול 2 ועוד 6, מינוס זה ועוד 4 כפול, מינוס 4 כפול, מינוס 6 ועוד 24, מינוס 20 שווה 0. סתם, צריך הביטחון שלא טעיתי בדרך, באמת שלוש הנקודות נמצאות על המישור הזה. מה היה, הייתה מטרת התרגיל? להוכיח שכל ארבעת הנקודות לא על מישור אחד. אלה כן על אותו מישור, אנחנו חייבים להראות ש-D לא על אותו מישור. איך נעשה את זה? נציב נקודה D. אם נקבל פסוק אמת, נקודה D על המישור וזה לא טוב. אם נקבל פסוק שקר, נקודה D לא על המישור הזה. ועוד פעם, נקודות A ו-C נמצאות על המישור הזה, בנינו אותם על סמך הנקודות האלה, בנינו את המשוואה, נציב. 5 כפול 3, אני מציב נקודה D. ועוד 3 כפול 4, מינוס 4 כפול Z כפול מינוס 2, מינוס 20. האם זה שווה 0? אם זה שווה 0, לא טוב, נקודה D גם על המישור, ולכן לא הוכחנו את מה שרצו. אז מחשבון, ועוד 12, פלוס 8, מינוס 20. יצא לי 15. 15 לא שווה 0, ולכן פסוק השקר, נקודה D אינה על המישור. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.